שלום רב לכם צופי ערוץ 20, אני רובי יונה ואתם איתנו שוב בתוכנית האימות. היום אנחנו מצלמים מגן הפעמון בירושלים, אבל את האייטם הראשון, את האימות הראשון של היום, אנחנו נביא לכם מהפארק הלאומי ברמת גן, את אמיר אביבי, מייסד ומנכ"ל הביטחוניסטים, מול שר הבריאות ויושב ראש ההסתדרות לשעבר, מר חיים רמון. אנחנו נעסוק היום גם בפייק ניוז, האם יש באמת פייק ניוז ותקשורת שלא מדווחת נכונה במדינת ישראל, ולבסוף אנחנו נסיים עם ליאת בן ארי, האם יש אכיפה בררנית בישראל? אז אנחנו כרגע נעבור לאייטם הראשון ונחזור אליכם. ואנחנו נתחיל עם הסכם השלום, האייטם הכי טרי שיש לנו. האם הסכם השלום מול דחייה בהחלת הריבונות זה דבר שכן טוב לישראל? בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום, שאני מניח שאתם כבר מכירים אותם. אז נתחיל איתך, חיים, מה שלומך? תודה רבה, מה שלומך? ברוך השם. שלום לך. אני מתאר לעצמי שכל הצופים מכירים אותך, יושב ראש ההסתדרות לשעבר, שר בריאות לשעבר, עשית הרבה מבחינת הפעילות שלך. בוא ספר בימים אלה מה אתה עושה. מתראיין אצלך, אני בסדר, אני עוסק בעסקיי, אני בשוק הפרטי, אני בכמה דירקטוריונים, בכל מיני השקעות. ואני מדי פעם מתראיין בכל מיני מקומות, והפעם אצלך. אז קודם כל אני שמח לארח אותך. מבחינת הנושא של הסכם השלום מול דחייה זמנית בהחלת הריבונות, אתה מגובש בעמדתך? ודאי. יופי, אנחנו מיד נחזור אליך. אני עובר אליך אביב, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. אמיר אביבי, אני מניח שגם מכירים אותך, אתה תת-אלוף במילואים, מייסד של הביטחוניסטים ב-2019. בוא ספר מעט על הפעילות שלך בימים אלה. טוב, אני מאוד מאוד ממוקד בעשייה של התנועה של הביטחוניסטים. גדלנו כבר ל-1,200 איש. מאוד מאוד מעורבים בפעילות המדינית, גם בארץ, גם בארצות הברית ובמקומות נוספים. אני אשמח אם תוכל להרחיב, בארצות הברית מול מי אתם עובדים? אנחנו גם מול הקונגרס, גם מול הסנאט, קהילות יהודיות, ארגונים כמו ג'ינסה, כמו ZOA, וכמובן מנסים להשפיע כמה שיותר על המדיניות, לוודא שאכן תוכל ריבונות, גם אם נדחית במידה מסוימת. אז אני מבין באמת שגם אתה מגובש בעמדתך. לפי חוקי הפורמט, אני מזכיר לכם הצופים בבית, יש לכל אחד 90 שניות להביע את עמדתו. אתם כמובן יכולים להיכנס גם לאפליקציה וגם לאתר ולהצביע, וכמובן בפייסבוק גם לרשום את התגובות שלכם ולספר לנו מה אתם חושבים. אז נתחיל איתך, אביבי, יש לך 90 שניות להציג את העמדה שלך. האם הסכם השלום מול דחייה זמנית בהחלת הריבונות הוא תקין, או שאנחנו צריכים לעשות שינוי כלשהו? בבקשה. טוב, קודם כל הסכם השלום הזה הוא מבורך, הוא מאפשר ליצור קואליציה אמריקאית, ישראלית, ואני מקווה שעם כל המדינות במפרץ הפרסי, בשבועות הקרובים ובחודשים הקרובים, כנגד האיראנים, הנושא האיראני מאוד מאוד על הפרק, הם מתקדמים לכיוון גרעין וצריך לטפל בזה. מהבחינה הזאת אנחנו מברכים על זה. מדובר כרגע בדחייה, כפי שאמר ראש הממשלה וגם האמריקאים שהגדירו את זה כסוספנשן, כהשעיה. אנחנו מבינים את הצורך המיידי לאפשר את ההסכם שלום ולדחות בצורה זמנית את הריבונות, אבל יחד עם זאת אנחנו אומרים בצורה מאוד מאוד ברורה, ביטחון ישראל לדורי דורות הוא לא תלוי בהסכם שלום עם המפרציות, הוא תלוי בהחלת ריבונות בבקעה ובהתיישבות ביהודה ושומרון, וזה מה שיבטיח את ביטחון ישראל לדורי דורות, ולכן מאוד מאוד חשוב בקדנציה של טראמפ, אנחנו לוקחים בחשבון שעלול להיות מצב שהוא לא ייבחר, שבחודשים הקרובים, בין אם זה לפני הבחירות, בין אם זה מיד אחרי הבחירות, תהיה החלת ריבונות. ולזה אנחנו מצפים. אוקיי, אז הדברים האלה מאוד ברורים. אני מודה לך, אנחנו מיד נחזור אליך שוב. אני רוצה לשמוע את עמדתך, חיים. הסכם השלום מול דחייה זמנית בהחלת ריבונות, בבקשה. הסכם השלום הוא מאוד מבורך, הוא חשוב מאוד. אבו דאבי ודובאי הם מדינות עשירות מאוד, מתקדמות מאוד. וישראל יכולה וצריכה לעשות איתם הרבה מאוד עסקים. יש להסכם הזה גם משמעויות ביטחוניות, מכיוון שהם מאוד קרובים לאיראן, והם פוחדים מאיראן לא פחות מאיתנו, ושיתוף פעולה ביטחוני בנושא הזה על השולחן הוא מאוד חשוב והוא יקרה. אבל אני צר לי לאכזב את אמיר, אני רק עכשיו נודע לי שיש לו זכות אבות מאוד גדולה מבחינתי, שהוא בנו של שי אביבי. פיני אביבי. פיני אביבי, הדיפלומט הכי טוב שהכרתי. אבל מעולם ביבי לא התכוון להחיל ריבונות. למה לא? ביבי כבר 10 שנים מספח דה פקטו. מה שאני אומר עכשיו, אני טרפתי עם חלק מידידיי מהימין, והם לצערי הפסידו בהתערבות, הם עוד לא מוכנים לשלם, אבל הם ישלמו.
והוא לא התכוון, כי הוא מספח דה פקטו את השטחים. עשור שלם הוא מספח, אני אתן רק דוגמה אחת. הוא הכפיל את מספר המתנחלים מעבר לגושים, מ-65,000 ב-2009 ל-130,000 כיום, אפילו יותר. החלת הריבונות היא דבר... רבה רבה חיים, אני מתנצל שאני קוטע אותך, אבל הצופים בבית כמובן רואים את הבאזר, שאנחנו נותנים זמן שווה לכל אחד מהצדדים. אבל אני לא ראיתי את הבאזר. אז אני חושב שהאימות שלנו הולך להיות מעניין. אני אשאל שאלה פשוטה. אתה אומר שגם ככה, לפי דעתך, ראש הממשלה שלנו לא התכוון מלכתחילה להכיל ריבונות, זה נכון? ודאי שהוא לא התכוון. הוא פינטז להכיל ריבונות, כמו שהוא פינטז להפציץ באיראן. נתניהו הוא בן אדם מאוד שקול. הוא מאוד מאוד פוחד משינויים בסטטוס קוו, הוא אומן הסטטוס קוו, כל ההתנהלות שלו מול החמאס היא כדי שהחמאס ימשיך להיות שם בשלטון, והוא יוכל לספח דה פקטו את יהודה ושומרון. כלומר, כל המסע ומתן שהיה גם עם קושניר וגם עם נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, זה פייק בעצם לדעתך? על החלת הריבונות? לדעתי לא היה פייק, גם קושניר לא כל כך התלהב, אבל אני אומר, בסוף, ברגע האחרון, למה? אני אסביר למה. למה לך לעשות את זה מהמקפצה, כאשר אתה עושה את זה טוב מאוד לצערי, בבריכה? מה זאת אומרת מהמקפצה? שבא מישהו ועושה את זה מהמקפצה, כולם חייבים להגיב. לא יכולים לבוא ולהתעלם, לא, הוא לא עושה, כן עושה, לא יכולים. הוא חייבים להגיב, ולהגיב, והיו מגיבים קשה. היו מגיבים קשה. לעומת, בתוך הבריכה, גם כשאתה יודע שעושים את זה בתוך הבריכה, אנשים מעדיפים להתעלם, וזה מה שקרה. אז תראה, זה מה שהוא עשה וזה מה שהוא ימשיך. כלומר, לעניות דעתך, אתה טוען שגם בהמשך, בנימין נתניהו איננו מתכוון להכיל את הריבונות בשום פנים ואופן. אין שום סיכוי. עכשיו גם יש לו מה להפסיד. עכשיו ברור. שאם הוא ילך ויספח עכשיו, הוא יאבד את כל הנכסים שהוא קנה עכשיו וקיבל חשוב עכשיו. לומר שההסכם, לצופים בבית, ההסכם של בעצם החלת הריבונות, או יותר נכון, האזכור של ההסכם של החלת הריבונות, עוגן בהסכם של השלום עם איחוד האמירויות. אני רק אגיד לך דבר אחד. יושב השייך ואומר דבר פשוט, כל קשירת היחסים הזאת, הדבר הכי גדול שעשינו, זה בשביל נוע ריבונות. ואתה חושב שאחרי 4-5 חודשים יבוא ביבי או ביבי או כל מישהו אחר ויחיל ריבונות והכל יישאר? היחידים לא שחושבים פה זה אך ורק הצופים בבית שיכולים להצביע ולבחור בדעה שמתחברים אליה יותר. אני מאוד מאוד רוצה לשמוע את הדעה של אמיר. מה דעתך? אתה חושב שביבי בכלל לא התכוון להכיל ריבונות? זה פייק לדעתך? ממש לא. אני חייב לומר לך שאנחנו, תנועת הביטחוניסטים, ניהלנו איתו שיחה מאוד מאוד משמעותית. במשך דקות ארוכות הוא דיבר על האיום שהוא חווה עם אובמה, שהתכוון להכריח את ישראל לסגת לקווי 67, והסיבה שנתניהו מתעקש, והוא אומר את זה במילים ברורות, שהוא רוצה החלת ריבונות בהסכמה אמריקאית ולא חד צדדית, כמו שחלק מהימים רוצה. הוא ממשיך לחזור על זה, אגב. הוא חוזר על זה כל הזמן, כי הוא מבין. שאם הוא רוצה להבטיח את ביטחון ישראל לדורי דורות, הוא חייב שהחלת הריבונות תיעשה בהסכמה אמריקאית, בתוך תוכנית אמריקאית. ואז גם אם מתחלף נשיא, יש פה קונסטלציה שבעצם זה הסכם עם אמריקאים. אתה נוגע בנקודה שאני באמת רוצה לגעת בה. יש לנו בחירות בקרוב בארצות הברית, ואיננו יודעים אם ג'ו ביידן ייקח או שמא דונלד טראמפ. מה לדעתך יכול לקרות במצב שג'ו ביידן מנצח? האם הריבונות בעצם הולכת לפח? תראה, נתניהו רוצה שהמורשת שלו תהיה להבטיח את ביטחון ישראל. זה כל תפיסת עולמו. היה לו את האומץ לעמוד מול הנשיא אובמה במשך 8 שנים ולבלום את הנסיגות האלה לקווי 67. זה היה קרב בלימה מפואר. בנוסף גם את הסכם הגרעין של איראן שבוטל. אכן, הסכם הגרעין, והוא מתכוון, הוא לא הולך לשום מקום לפני שהוא מטפל בשני הנושאים האלה. אז אני רוצה ברשותך שאתה תנסה לשכנע את חיים, וחיים ינסה לשכנע אותך. אני אצא מהפריים למספר דקות. לכם הצופים בבית אני מזכיר, אתם עדיין יכולים להצביע, להשפיע דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20. אז בבקשה חברים. אני רוצה להגיד דבר אחד, החלת ריבונות אין לה שום קשר למה שיהיה בעתיד. אתה יודע שהחלנו את הריבונות על רמת הגולן. כל ראשי הממשלה, לרבות ביבי, ניהלו מסע ומתן על הריבונות ברמת הגולן. כלומר, עצם המעשה של הריבונות איננו מבטיח שלא ינהלו מסע ומתן. זה נקודה אחת. הנושא של הביטחון, באמת. המצב הנוכחי מבחינה צבאית
יישאר עם ריבונות או בלי ריבונות. להפך, המצב המדיני עלול להידרדר, גם המצב הביטחוני, וביבי לא לוקח סיכונים מיותרים, הוא לא לקח אף פעם. לכן עניין הריבונות הוא מנוגד לביטחון ישראל, הוא מנוגד למעמד המדיני, אתה לא מרוויח כלום, אתה משלם המון המון דברים, כי מדובר על ריבונות חלקית. ולכן אני מציע לך, אתה יכול לעשות הרבה דברים הביטחוניסטיים, אתה יכול להציג, אין קשר, אבל אין קשר, ולו הקלוש ביותר, בין ביטחון, אם נספח או לא נספח, לבין הריבונות. אני רוצה לענות על זה. תראה, חיים, חבריך בשמאל, ואני מדבר על עמיתי, מפקדים למען ביטחון ישראל, את כל הקווים האדומים שרבין הציב, ריסקו לחתיכות. מוכנים לחלק את ירושלים, רבין לא היה מוכן לחלק את ירושלים. מוכנים לסגת מהביקה ויהודה ושומרון, רבין אמר, הביקה תהיה בידינו במובנה הרחב, ונקט ודיבר על החשיבות של ההתיישבות והביטחון ביהודה ושומרון. החלת הריבונות מקבעת את המציאות, בייחוד עם זה בהסכם עם האמריקאים, לדורי דורות, ומאפשרת למדינת ישראל בפעם הראשונה להתחיל לתכנן גם מבחינת הקמת יישובים, גם מבחינת תשתיתית, גם מבחינת תעשייה, לפתח. תראה את הביקה. אומרים כל הזמן, מה צריך החלת ריבונות? מה הבעיה? בוא נבנה. מ-67 ועד היום גרים 6,000 אנשים בביקה במקום חצי מיליון. אתה חושב שזה בגלל שאין ריבונות? אתה חושב שאם יהיה... בוודאי. כמה היה גידול האוכלוסייה ברמת הגולן כאשר אכלנו את הריבונות? כמעט כלום. לא קשור. זה לא קשור לריבונות. תאמין לי, אנשים יגיעו לביקה אם תהיה ריבונות או לא. ואני שואל שאלה, מר רמון, אתה חושב שזה הגיוני, שאזרחים ישראלים יחיו תחת חוק צבאי כל חייהם, כן, לא. שמי שנהל את הקרקעות שלהם זה המינהל האזרחי ולא לצורך העניין מוסדות המדינה, אנחנו צריכים לקבע את המציאות הזאת, זה שלנו. קודם למה כל, שלא להחיל ריבונות? קודם כל, אני מציע מאוד, תשאל לדניאלה וייס, שלא ליפול לוועדת בניין ערים מחוזית ירושלים לבירוקרטיה האיומה. היום הרבה יותר קל להם בבירוקרטיה של המתפש מאשר בבירוקרטיה של... ועדת מה, עם הקפאות כל הזמן? אין, אני מספר לך, לא היו הקפאות, אנשים ממשיכים, אנשים פועלים. ומה היה כשביידן יעלה לשלטון? יהיה אותו דבר, לא השתנה כלום. מה, נסיגות? הבעיה האמיתית היא לא זו, ומזה אתם מתעלמים. עכשיו, החלת ריבונות מבחינתך מחייבת מתן זכויות אזרח מלאות, כפי שעשינו בירושלים, כפי שעשינו ברמה. אני רוצה באמת שאמיר יתייחס לנקודה הזו. מה קורה באמת עם האזרחים שנמצאים? אין בתוכנית החלת ריבונות הזו, חוץ מ, מה לא טועה, 3,000 פלסטינים באוג'ה, פלסטיני אחד שמקבל אזרחות. מדובר פה על 30% מהשטח, לא מדובר על שטחי A, לא מדובר על שטחי B, לא מדובר אפילו על כל שטחי C. זה בפינצטה דקור. מדובר על בקעת הירדן, שזה 25% עם הכפר אוג'ה, עוד פעם 3,000 אנשים, שגם לא חייבים להסכים לקבל לאזרחות דרך אגב, והיישובים היהודיים, ממש היישובים עצמם, לא בכדי ביהודה ושומרון עצמה לא עשו החלת ריבונות על מרחב. על מנת שאנחנו כן נוכל להגיע להחלת הריבונות, אפשר, עם לא. הבחירות שמתקרבות בפתח, זה המצאה ישראלית. ניסו את הפטנט הזה. זה התוכנית האמריקאית. זאת לא התוכנית. התוכנית האמריקאית, שאני אגיד לך, אתה תומך בה, 70% מדינה פלסטינית. נכון. חילופי שטח, אתה תומך? 70% מדינה פלסטינית? מה זה התוכנית? לא, אתה בעד השבעים... אני אגיד לך מה אני בעד. אני בעד להחיל ריבונות על 30% מהשטח ללא ערבי. אתה לא יכול לקחת מהתוכנית האמריקאית מה שמוצא חן בעיניך, מה שמוצא חן בעיניך לא. 70%, שמעת? 70% יהיה מדינה פלסטינית. יש הרבה שיגידו שכן אפשר לקחת את שני הדברים. לא, אי אפשר. חיים, כיוון שהפלסטינים לא יסכים. לא לי, אני שואל... זה אוסלו, זה רבין. אני שואל אם לך יש בעיה. וחילופי שטחים, ה-30% זה לא. וכתוב בהסכם שחילופי השטחים יהיו סימילר. כלומר, אנחנו על ה-30% האלה נצטרך לתת 30% בנגב. חשוב להדגיש שכל זה בתנאי שהפלסטינאים יכירו במדינת ישראל כמדינה יהודית, יפרסו אותך. מה, עדיף? מסיגה לקווה 67? מה האלטרנטיבה? לא, הנה, יש לי, אני אספר לך מה האלטרנטיבה. יש שם מה שאתם מתעלמים. יש שם 2.5 מיליון פלסטינים. שחיים, תחת שלטון פלסטיני? לא. אוקיי, חברים, אני מתנצל שאני קוטע, פשוט מסמנים לי שזמננו ממש קצור. אז זה, יש שם 2.5 מיליון פלסטינים. אין בשום מקום בעולם אנשים שחיים ללא זכות הצבעה לשלטון מרכזי. אין אוטונומיה שלא מצביעים שלטון מרכזי. יש בעולם 7.5 מיליארד. מישהו חושב שהשניים וחצי מיליון האלה הם יהיו היחידים
אז אני רוצה שתמשיך את דבריך, ובעצם במסר לצופים, מסר כלשהו. אני אומר, זה המסר שלי, לא, זה המסר. אני מזכיר לכם הצופים בבית, אנחנו ממש ברגעים האחרונים של האימות הראשון. יש באפשרותכם עדיין את ההזדמנות להשפיע, להצביע דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר. 30 שניות חיים היקר, זו המצלמה שלך. אנחנו באנו לעשות פה מדינת יהודים דמוקרטית. מה שאתם מציעים זה מדינה דו-לאומית במקרה הרע. זה יהיה מדינת אפרטהייד דו-לאומית, במקרה הטוב זה תהיה מדינה דו-לאומית שתהפוך למדינה ערבית. מה אני מציע? לספח לאלתר את גושי ההתיישבות ששם חיים 300 אלף ישראלים, אפילו טיפה יותר, והם יעברו ויהיו אזרחים ישראלים, ושאר השטח יהיה במסע ומתן כדי למנוע את סיפוחם של 2.5 המיליון תודה, פלסטינים, רבה, כי אתם אנטי, רבה לך, לא, חיים, אתם אנחנו, לא ציונים, אנחנו אתם מתנצלים. אנטי ציונים ומביאים לקיצה של הציונות ולמדינת היהודים. אני מבטיח שאני אתן לאמיר אביבי עוד מספר שניות, כיוון שאנחנו משתדלים להיות כמה שיותר שוויונים, שלא יגידו חס וחלילה שאנחנו נוטים לצד מסוים. 30 שניות עם תוספת קטנה בזכות חיים, זו המצלמה שלך, בבקשה. הגענו בדיוק לנקודה, הטענה שמעולם לא הייתה גם בעבר, שאם אנחנו נחיל ריבונות בביקה ובהתיישבות ביהודה ושומרון, סיפחנו 2.5 מיליון פלסטינים. זו טענה שאף אחד לא טען אותה בעבר, המצאה של 20 שנה האחרונות, ובעצם טענה שאומרת שהפתרון היחידי זה היפרדות. מה זה הגושים? זה קווי 67 עם תיקונים קלים. זה לוותר על הביקה, זה לוותר על כל ההתיישבות ולהפקיר את ביטחון ישראל. אי אפשר לקבל את זה שהביקה לא תהיה בידינו, ואי אפשר לקבל את זה שיהודה ושומרון לא תהיה בידינו. ולכן, אנחנו חושבים שצריך להחיל ריבונות, זו המטרה. עם 2.5 מיליון פלסטינים. חברים, אני ממש שמח שהעימות הזה באמת באמת בוער, כי אני מתאר לעצמי שבבית אתם תמשיכו להתווכח על זה, כמו שמתווכחים כאן גם אחרי שסיימנו את העימות. אנחנו יוצאים לפרסומות, אנחנו מיד נשוב. אנחנו חזרנו אליכם, נמצאים איתנו המתמודדים הנוספים של היום, בואו נכיר אותם בבקשה. מה שלומך? טוב, תודה שהזמנתם אותי. תודה שהגעת לכאן, משה שלונסקי, אני מניח שרבים מהצופים מכירים אותך, שמך הולך לפניך, אבל בואו ספר מעט על עצמך. היום אני מרכז לימודים מעשיים במכללה האקדמית עמק ישראל בחוג לתקשורת, משדר בגלי צהל, מעורב בתקשורת, עוקב מאוד אחרי מה שקורה, לפעמים נהנה, לפעמים נהנה פחות. אני רוצה מעט להוסיף על דבריך, כי אתה מעט מצטנע, אתה גם היית מפקד גלץ, ואתה היית מהמקימים, אם לא המקים, של תחנת המוזיקה גלגלץ. אני הייתי המקים של תחנת המוזיקה גלגלץ, והייתי 10 שנים כתב צבאי, שזה פרק מדהים, אני מאחל לכל אחד להיות בתחומים האלה, אין כמו להיות כתב שטח, לצאת לשטח ולהביא יום יום ידיעות וכתבות, זה תמצית, זה השיא של העבודה העיתונאית לטעמי, בכל אני תחום. אני מניח שרבים מהצופים מודים לך על המוזיקה שהם שומעים בזכותך גם בתחנת גלגלץ. חלק כן וחלק כועסים. תמיד זה ככה. נכון. מבחינת פייק ניוז, האם הם קיימים באופן מוחלט בישראל, אתה מגובש בדעתך? תראה, א' צריך להגדיר מראש מה זה פייק ניוז, אני חושב שבארץ, לא בכל העולם מתבלבלים. ידיעה לא נכונה היא לא אוטומטית פייק ניוז. הרבה פעמים ידיעה נכונה זה עבודה עיתונאית משלומפרת, לא רצינית. אני מתנצל שאני קוטע אותך, כי אני לא רוצה להיכנס לתוך פרטי האימות, אלא לדעת אם אתה מבוסס בדעתך. אני חושב שיש פייק ניוז בישראל, אבל צריך להבדיל בין ידיעה לא נכונה לפייק ניוז, זה שני תחומים שונים. תרצה בהמשך, אני אפרט. אני אשמח, אני מיד אחזור אליך. מה שלומך, איתן? בוקר טוב, שלום לך. טוב, יושב ראש, בוא תנתן לא, על עצמך. לא, שמי איתן הרשקו, אני יועץ אסטרטגי לתקשורת משהו כ-25 שנה. בין השאר גם יושב ראש איגוד יועצי התקשורת ויחסי הציבור בישראל. מאחורי הרבה מאוד שנים של ניסיון בתחום של פוליטיקה וכל שאר הנושאים האחרים. אתה יכול מעט להרחיב על נושא הפוליטיקה? אם זה בריאות, כן. בפוליטיקה הצגתי מועמדים לרשויות מקומיות וכיוצא בזה. מעת לעת גם השתתפתי גם בתוכניות אצלכם. במערכת הבחירות הראשונה בפברואר 20 השתתפתי אצלכם בפאנלים. זה נראה כמו עבר רחוק מאוד מאז מכל מה שאנחנו עברנו. משום מה התחזית שלי ביום הבחירות התממשה, אבל מבחינת הנושא שלנו, פייק ניוז, האם רוב או חלקים גדולים מן התקשורת בישראל מדווחים דיווחים שהם לא נכונים? אתה חושב שהם כאלה? תראה, פייק ניוז היה תמיד. אני חושב שפייק ניוז זה בכלל התפתחות של הספין. ספינים תמיד היו בתקשורת, וגם היום ישנם.
אז ברשותך, אני מתנצל שאני קוטע אותך, אני רוצה להזכיר לצופים בבית, רק אתם מצביעים למי אתם רוצים לתת את הקול שלכם. את התוצאות כמובן אתם רואים על גבי המסך. אנחנו נתחיל לפי חוקי הפורמט שלנו. כל אחד מן הצדדים מקבל 90 שניות על מנת לשכנע את הצופים בעמדתו. נתחיל איתך, איתן, זו המצלמה שלך, בבקשה. שלום לחיים לצופים, פייק ניוז, זאת השאלה המרכזית שלנו, האם יש היום ריבוי בתקשורת בנושא של פייק ניוז או לא, האם התקשורת אכן משפיעה בנושא של פייק ניוז. אז לדעתי המקצועית פייק ניוז היה תמיד, אלא מה? הוא נקרא ספין, זה התפתחות של הספין התקשורתי. עכשיו, פייק ניוז בתקשורת הישראלית קיים וגם בתקשורת העולמית קיים, רק ב... יומיים שלושה אחרונים מישל אובמה טענה למשל שהקימו כלובים כדי לקלוא ילדים של מאגרים, רק מה, בעלה זה שהקים את הכלובים האלו. אם אנחנו מדברים על פרשת האמירויות, ה-F-35 עלה לשם, מנסים לעשות הקבלה כל הזמן בין ה-F-35 לבין פרשת הצוללות, רק להזכיר לצופים, בפרשת הצוללות בכלל נתניהו לא נחקר ואינו חשוד, אבל מנסים, הכל עובד, כי זה חלק מהמשחק. ומשהו שבאמת לחברי שלונסקי, שאנחנו מתעמתים, שהוא אוהב מאוד, אני יודע, ספורט, אני שומע, אז מסי הגדול, הוא כבר באינטר, במנצ'סטר סיטי, הוא בכל מיני מקומות אחרים נמצא. הפייק ניוז בעיצומו, והכל אותו דבר גם בנושא של הקורונה. לצורך העניין, בחודש אפריל האחרון, התחילו לדווח על... כמות המתים, והתחילו לדבר על כל מת אחד בפני עצמו, והיו 4,000 ומשהו כתבות, זה ירד ביולי ל-1998. תודה רבה לך, אני מתנצל שאני קוטע אותך, ידידי היקר, אבל הצופים בבית רואים את הבאזר, ואנחנו חייבים לתת זמן מסך שוויוני, שלא יגידו שאנחנו עושים איפה ואיפה. אתם קובעים. אז הדברים שלך מאוד ברורים, אתה אומר שיש פייק ניוז בישראל, אתה גם נתת מספר דוגמאות לכך, אני אשמח לשמוע את דעתו של משה. אני חושב שיש פייק ניוז בישראל. אז רק אני מזכיר לך, זו המצלמה שלך, בבקשה. יש פייק ניוז בישראל, אבל צריך להגדיר מראש, ידיעה לא נכונה היא לא אוטומטית פייק ניוז. קמפיין שלם שנובע מידיעה אחת ועוד ידיעה ועוד ידיעה, שהכיוון שלו ברור, הוא פייק ניוז. עכשיו, לחלק מההערות ששמעת, דווקא נתחיל מהסוף, איתן, העניין של מסי וזה, זה ידיעות לא נכונות, זה לא קמפיין ולא פייק ניוז, פשוט ידיעות לא נכונות, לא מומתות, כל אחד רוצה להיות ראשון. אתה מזכיר את הצוללות וה-F-35, זה לא עניין של ביבי, זה עניין של ההתנהגות של ביבי. זאת אומרת, האם הוא ערב את ראשי מערכת הביטחון בהחלטה או בעניין של F-35, דומה לסוללות, לא קשור לחקירה, רק להתנהגות. אז זה, אתה שואל אותי אם זה פייק ניוז, אלה ידיעות, זה עבודה עיתונאית, זה בסדר גמור. יש עיתונאים שמביאים תפיסה אידיאולוגית יחד עם מידע, ויש עיתונאים שרק... תפיסה אידיאולוגית עם מידע, ויש כאלה שמביאים פשוט רק אידיאולוגיה. שם יש בעיה, שם נמצא הרבה מהפייק ניוז, אני אפרט בהמשך. אוקיי, אז הדברים שלך גם ברורים, אתה אומר שיש פייק ניוז, אבל לא כל ידיעה לא נכונה אפשר להגדיר אותה כפייק ניוז, אלא אם זה באופן מתמשך. אני אשמח לשאול אותך דבר קטן, אם עכשיו יש הפגנה מסוימת, עם אג'נדה מסוימת, ולעומת זאת, באותו מקום יש הפגנה אחרת עם אג'נדה אחרת, אתה סבור שהתקשורת צריכה לסקר את שני העמדות, את שתי העמדות באופן שווה? זה שאלה. אז אני אתן לך דוגמה שקראתה ממש לא מזמן. עבודה עיתונאית לא נכונה, אם לא מסקרים מה זה באופן שווה. את סדר הגודל של ההפגנות, אם יש הפגנה... אני אתן לך דוגמה מיום חמישי. 20,000 איש, ויש הפגנה של 30 אנשים, אז רמת הסיקור היא שונה, אבל חייבים לציין גם את ההפגנה האחרת הקטנה. אני שמח מאוד שאתה אומר את זה, כי ממש לפני כשבוע וחצי, היה בבית המשפט בראשון לציון דיון לגבי אורלי לב, פעילת הימין. הגיעו קרוב ל-250 מפגינים על מנת לתמוך בה, כשמהצד השני היו כ-15 מפגינים שהם מחו לגבי כל העניין של ההתעללות בפעוטות. הסיקור לא רק שלא היה שווה, אלא שהסיקור על הפעוטות עם 15 מפגינים היה בכותרות בזמן שבאותו מקום, במרחק של 20 מטרים, היו כמעט כ-300 מפגינים. איך אתה יכול להסביר את זה? אני מסביר את זה לגמרי. הסיפור של הפעוטות הוא פי 100 יותר קריטי וחשוב מהסיפור של אורלי לוי. הוא נוגע לכל משפחה בישראל, לא קשור לפוליטיקה. אתה מחבר לפוליטיקה, אני אומר לא ולא. פשוט הסיפור של הפעוטות הוא זוועה. ואם אנחנו לוקחים למשל את ה... התשובה לעניין הזה, עבודה איתה טובה. ואם אני לוקח דוגמה נוספת של ההפגנה שהייתה בבלפור, בכיכר פריז, הפגנת התמיכה בראש הממשלה,
אני צפיתי בערוץ 11, בערוץ 12, בערוץ 13, אני לא ראיתי כמעט סיקור באף אחד מהערוצים, אולי באיזה ניואנס קטן, כשבאותו מקום, יום לפני כן, ויומיים לפני כן, ובמשך חודשיים וחצי לפני כן, אנחנו ראינו פשוט כמו פרומואים. איך אתה מסביר את זה? אתה מדבר על ההפגנה ביום חמישי אחרון. נכון. אני אפתיע אותך. אני חושב שהמפגינים מן השמאל היו צריכים ביוזמתם לפנות, לקום, להגיד בסדר, אנחנו לא רוצים עימות, אנחנו זזים, שום עימות עם המשטרה, שהמפגינים ימין יגיעו, יפגינו, יסיימו, אנחנו נגיע אחרי זה, אם המשטרה מבקשת. המפגינים הגיעו, אבל רק שלא סיקרו אותם. לא, סיקרו גם את זה וגם את זה. מה שקרה, שההפגנה הזאת הפכה לעימות אלים, מטופש בין המשטרה והמפגינים, היו צריכים לפנות ביוזמתם, אנשים מן השמאל. ולא לעסוק את עצמם. כן, אני חושב שזה היה מיותר. אני מסכים איתך, אני מיד אחזור אליך, אני רוצה לשמוע גם את... אוקיי, הגענו. כן, אנחנו התחלנו טוב. כן, האימות יהיה ביניכם. אני כאן צד די ניטרלי. תראה, אני דווקא אגע במה שסיים חברי שלונסקי. הסיקור ביום חמישי היה סיקור חד צדדי. הראו במהדורות הטלוויזיה, 13, 12, 11, כמעט בכולם, הראו רק את הפינוי של המפגינים. לא הראו את ההפגנה של הימין. אתה יודע מה? פסיקת בגץ, 9:30, שקט, צריך להיות שקט. לימין סגרו, אתמול עד שעה 2 בלילה, היו כאן פרעות בירושלים. חשוב לציין אגב ש... זה? רגע, שנייה, כמובן. עוד לא סיימתי. אם אנחנו מדברים על ההפגנה של אתמול, אומרים בטלוויזיה, חד וחלק, שבא אותו אדם לקצין המשטרתי, מוריד לו את המסכה בברוטליות מהפנים, ואז הוא מקבל מכות מהקצין. השידור הוא הפך להיות המכות של המשטרה. זה שזרקו עליהם אבנים זה לא נחשב. ממתי אזרחי מדינת ישראל זורקים אבנים על שוטרים? השוטרים הם של כולנו, אני לא מבין את זה. יש פה דין אחד, אלה רוצים דין אחד ואלה רוצים דין אחר. אוקיי, אז הדברים שלך באמת ברורים. אפשר להגיב על העניין הזה? לא רק שאפשר להגיב, אני מזכיר לכם הצופים בבית שאתם כמובן עדיין יכולים להצביע, להשפיע את התוצאות אתם רואים על גבי המסך. אני כרגע אשאיר את שני הנכבדים להתעמת ואצא מהפריים, אני מיד אחזור, אולי מישהו יצליח להשתכנע. עוד כמה דברים לענות לך בקשר ל-F-35. בוא נסיים את העניין של ההפגנות, איתן. אוקיי, בוא תסיים את העניין של ההפגנות. אני חושב שסט ההפגנות הזה בירושלים הוא מדהים בערכים הדמוקרטיים שלו. אני חושב שהמשטרה מתנהגת ב-99% יוצא מן הכלל עם המפגינים. יש טעויות, יש הטיות, יש פעילויות חריגות. בסך הכל, אני חושב שזה מפגן דמוקרטי יוצא מן הכלל. אני שמח לשמוע גם את הדברים האלה ממך. וגם אם המשטרה פה ושם עושה טעות או מישהו מהמפגינים, זה בטל ב-60 לעומת... שנייה. לעומת היקף ההפגנות, סדר הגודל שלהם, אתה שומע את זה מהמשטרה שהיא אומרת דבר, בסך הכל אין לנו בעיה עם המפגינים האלה, אם יש תקלה, מי שמרביץ לשוטר או תוקף שוטר, תעצרו אותו. נכון, כן, אני מסכים איתך, צריך להיות דין אחד לכולם, אבל אם נעבור שנייה לפרשת ה-F-35 שהזכרת, וגם אני הזכרתי בפתיח שלי, אז במילים אחרות, תראה, גם האמריקאים הודיעו, הממשל האמריקאי הודיע שאין קשר בין ההסכם לא, לבין... לא, הוא לא הודיע. הודיעו. הוא ממש לא הודיע. גם הסעודים עצמם, לא הסעודים, האמירויות, הודיעו בעצמם. סליחה, אני רוצה להגיד לך שבקור... רק דקה, תן לי לציין את מה שאני רוצה לומר. במילים אחרות, ה-F-35... האמירויות אמרו שהם ביקשו את זה עוד לפני שנים בכלל, את המטוסים ואת ההתחמשות בנשק מתוחכם. במילים אחרות, ישראל... היא אומרת כל הזמן לא, וגם הפעם לא, גם ראש הממשלה הכחיש את זה, מנסים להדביק פה את הנושא הזה בפרשה של הצוללות, שגם שם נתניהו לא נחקר, מנסים להדביק את זה כשיטה. זה הכל עניין של אג'נדה תקשורתית. אני יכול להגיד לך? עוד שנייה אחת, אני רוצה להתייחס לעוד דבר אחד קטן, לדעתי כל מה שקורה בתקשורת היום, כמו שאתה אמרת, שזה סיקור עיתונאי, לא טוב, אני חושב שזה סיקור עיתונאי רשלני. ולמה? פעם... רגע, בוא תן לענות. רגע, דקה, פעם בזמני, בזמן שהתחלתי לעסוק בתקשורת, העיתונאי היה בודק את החומר משני הצדדים, ורק אחר כך מדווח. היום זה לא קורה. גם בגלל הרשתות החברתיות, גם בגלל ריבוי האתרי האינטרנט וכו' וכו'. אז יש, אתחיל איתך בסוף. בעניין העיתונאים, יש עיתונאים שבודקים, גם שיש להם כביכול אג'נדה ותפיסת עולם, אבל אברמוביץ' ואחרים, הם מביאים חומר בעיניי, גם מהימין, חלקם מביאים חומר מעניין, ידיעות עם תפיסת עולם, זה בסדר גמור. לגבי ה-F-35, החברים באמירויות אומרים שלא תבינו, גם אם זה לא כתוב בהסכם,
יש הבנה בין השלושה שאנחנו נקבל F-35. זה מופיע בידיעות אחרונות ביום שישי, ידיעה מסודרת של ממלא מקום שר החוץ של האמירויות, אומר נורא פשוט, זה בתוך ההסכם, גם אם זה לא כתוב. אני אגיד לך עוד דבר, לפי דעתי, בכל מקרה האמירויות היו מקבלות. העניין הוא ההתנהלות בדרך. ראש הממשלה אומר שהוא מתנגד, אני רוצה לראות איזה התנהגות, איזה התנגדות תהיה, ויכול להיות שגם זו, ההתנגדות הזאת לא תעזור. הבעיה היא הדרך, הבעיה היא שלא מקיימים מסע ומתן עם מערכת הביטחון, לא מיידעים אותם, מדברים 30 שניות עם מפקד חיל אוויר. זאת התנהגות לא נכונה. אני חייב להתקן אתכם שאנחנו ממש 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 לפני סיום העימות. עוד משפט אחד. הסיפור של ה-F-35 אומר דבר אחד פשוט. אם היום, נניח היום, אני ואתה מקבלים אישור לכך שמאשרים להם תסקת הנשק, עוד 7-10 שנים הם יקבלו אולי את המטוס הראשון. דרך אגב, אני רוצה להזכיר לך, חצי מהמטוס F-35, פיתוח וייצור ישראלי. לישראל יש איזשהו סי לממשל המאורי. חברים, חברים, כאן אני רוצה לקטוע כי זמננו באמת קצוב. אני ארצה להעלות נקודה ממש קטנה בזמן שנשאר לנו. אני נתקלתי לפחות, ואיתי אני מאמין שרבים, בדיווחים כמו למשל שהתחלואה בגדה המערבית עולה ואז יש תמונה של חרדי, או הגימנסיה, שזה בית ספר חילוני ברחביה, התחלואה עולה בגימנסיה ותמונה למטה של ילדה חרדית עם תיק. אני אשמח, כי אני ראיתי כן, תמונה על הגימנסיה של הגימנסיה. אז אני אשלח לך את זה, שאנחנו נסיים את העימות. זאת ידיעה מטופשת של עורך לא, לא אחראי. אבל אנחנו רואים מגמה. לא, אני לא רואה מגמה. נתתי לך כבר שתי ידיעות. אז אני אתן לך 1,000 תמונות של הגימנסיה, מהגימנסיה. רובי, אני אתן לך... כל התמונות צריכות לשקף את המציאות, לא אחר כאן. לגמרי, לגמרי. אני אתן לך דוגמה אחרת שנגעתי בה, זה כל נושא של משבר הקורונה. הביאו את פרופסור לס לאולפן בהתחלה, הרימו אותו, הפכו אותו ל... לגדול החכמים בזה. הוא ניסה לעשות שפעת שווה קורונה. עכשיו תראה, מחקר לא שלי, מחקר של יפעת מחקרי מדיה. עשו בחודש אפריל, היו על מתים מהקורונה בישראל, 4,000 ומשהו כתבות. ביולי 1998, עד ה-16 לאוגוסט, פחות מרבע כתבות. רואים את זה באופן ברור. אתה אומר רק, חברים, אנחנו ממש נשאר לנו דקה אחרונה. השוואה שפעת קורונה, למה? המשבר הכלכלי לוחץ, נכון, המשבר הכלכלי יושב על כולנו, אבל לקחו עכשיו... אני מתנצל, נשארה לנו ממש ממש דקה אחרונה, ואני כן רוצה לתת גם לך וגם למשה היקר את ההזדמנות לתת את מילות הסיכום, את המסר. אז מי מכם רוצה להתחיל? ג'נטלמן, אז יש לך 30 שניות להעביר מסר לצופים. 30 שניות? אוקיי. פייק ניוז וספינים תקשורתיים היו קיימים תמיד, לא רק בפוליטיקה, בכל תחום. בכל תחום שאנחנו מסוקרים ומסקרים אותו, יש את הפייק ניוז. לצערי הרב, בשנים האחרונות, בעשור האחרון, מאז עלייתן של הרשתות החברתיות, טוויטר, פייסבוק וכל השאר, הכמות של הפייק ניוז גדלה 1,001 מונים, מכיוון שכל אחד הפך להיות כלי תקשורתי, כל אחד מזמר ואומר מה שעל ליבו. אוקיי, אז הדברים קודם כל ברורים, אני רוצה להעביר את רשות הדיבור אליך. אני מסכים עם רוב הדברים שאיתן אמר, אני רק אומר לצופים, אל תאמינו כל כך לפוליטיקאים, אל תאמינו כל כך למה שאתם קוראים בעיתונים, בוודאי לרשתות, תהיו מספיק משכילים לדעת כמה מקורות אתם מקבלים את החומר, תחשבו לבד ותגיעו למסקנות לבד, תיזהרו כי מה שקורה בחוץ לא פשוט. רבותיי, אני רוצה להודות לכם מעומק הלב, גם שהגעתם וגם שהצופים בבית בזכותכם ראו עימות מאוד מאוד חריף. אני מניח שהשאלה הזאת לגבי פייק ניוז תעסיק אותנו לא רק כאן, אלא גם בבתים וגם בשיחות חולין שלנו עם החברים. אנחנו מיד יוצאים לפרסומות, רק לפני כן אני אציין שהעימות האחרון של היום הולך להיות מאוד מאוד מעניין. ליאת בן ארי, האם יש כאן אכיפה בררנית או שמה החוק שווה בפני כולם? מיד נחזור. תודה רבה שחזרתם אלינו מהפרסומות, אנחנו באימות האחרון להיום. ליאת בן ארי והאכיפה הבררנית, האם היא קיימת, האם החוק במדינת היהודים שווה בין כל אזרחי המדינה? בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום, נתחיל איתך נתנאל, מה שלומך? בסדר גמור, נתנאל רונן, גר באשדוד, קצין משוחרר מהצבא. איפה שירתת? שירתתי בבית הספר לפיקוד והדרכה בעיר הבעדים כמפקד קורס. לפני זה הייתי קצין ארגון רפואה בחטיבת גבעתי. אתה מרגיש את האזרחות כבר או שטרם? אני מרגיש את האזרחות, נהנה מכל רגע. אוקיי, אני חייב שתגיד לי, מבחינת הנושא שלנו, אתה מגובש בדעתך. אני מגובש בדעתי, הדעה שלי... אני לא רוצה לשמוע אותה, אני רוצה שהצופים בבית מיד ישמעו אותה, אנחנו רק נכיר את בוריס. מה שלומך בוריס?
תודה רבה, הכל בסדר. אני קודם כל מודה גם לך וגם לך שהגעתם אלינו היום. בוא ספר מעט על עצמך. אני בוריס אפליצ'וק, פעיל למען צדק משפטי, פעיל ליכוד. במקצוע אני מהנדס מכונות, עם תואר במנהל עסקים. בשבע שנים האחרונות אני יועץ ומשווק נדל"ן. אני קיבלתי מידע שציפור קטנה לחשה לי באוזן, שאתה בין המובילים של מארגני המחאות בעצם מול ביתה של ליאת בן ארי במושב חירות. אכן, נכון. או אתה רוצה מעט להרחיב על זה? בהחלט, אנחנו כבר כמעט חודש באים לליאת בן ארי באופן קבוע, מנסים להפגין ולמחות נגד השחיתות שהיא בעצם בעצמה מהווה את ה... אתה אומר, בהתאם למה שעורכת עם כנרת בראשי חשפה. בהתאם למה שהתפרסם לאחרונה, והתפרסמו כמה פרשיות. אז את זה אני רוצה להשאיר לתוך האימות שלנו. לכם הצופים בבית, אני מזכיר שאתם יכולים להצביע, להשפיע, כמובן גם בפייסבוק, לרשום לנו תגובות, מה אתם חושבים. אז לפי חוקי הפורמט, יש 90 שניות בהתחלה לכל צד להביע את עמדתו. נתחיל איתך, בוריס, זו המצלמה שלך, בבקשה. אני, לפני הכל, אני רוצה להביע תנחומה לגברת ליאת בן ארי, כי נודע לנו שהיא כרגע יושבת שבעה על אחותה, ואנחנו, מארגני ההפגנות ליד ביתה, כרגע מקפיאים לשבוע את כל הפעילות שלנו מול ביתה, כי אנחנו, לפני הכל, אנחנו יהודים ובני אדם, ואני מאחל לה שלא תדע עוד צער. זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו בהחלט חושבים שיש פה יפה ויפה, ויש פה אכיפה בררנית באופן מובהק ביותר. ליד, כרגע מה שהתפרסם, יש כמה עבירות שלכאורה עשתה ליד בן ארי, גם עבירות בנייה, גם עבירות מס, גם ייתכן לכאורה עוד פעם של הטיית מכרז ומרמה. וכל הדברים האלה הם בהחלט דברים חמורים, והם באמת חייבים בעצם להיחקר ולהיבדק באופן יסודי, כמו לכל אזרח. ואם כל אחד מאיתנו היה חשוד באחד מהעבירות האלה, היו פותחים לו תיק פלילי, והיה נכנס לחקירות כבר מזמן. ואצל ליאת בן ארי זה לא מתנהל כך. אוקיי, אז הדברים שלך ברורים. אתה אומר באופן מוחלט, יש אכיפה בררנית, יש דין אחד לאזרח מסוים, ודין אחר לליאת בן ארי. אני מבין, נכון? בהחלט, לא רק לליאת בן ארי, אפשר להרחיב. יש דין אחד לצד אחד מהמפה הפוליטית, לאנשי ימין או לאזרח הפשוט, ודין אחר למקורבים לצד הנכון של המפה. אז אני באמת מעניין אותי לשמוע אם יהיה לנו עימות כמו שם התוכנית. אנחנו נעבור לנתנאל. אתה מגובש בדעתך כמו שאמרת. אותו פורמט, 90 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. מדינת ישראל היא מדינת חוק. מי שטוען לאכיפה בררנית חייב להבין שמדובר בטענה מרחיקת לכת, לפיה יש איזושהי קבוצה ברשויות אכיפת החוק, בפרקליטות, במשטרה, שבוחרת באופן מכובד, במזין ומתכוון, על מי ליישם את החוק ולמי לתת הקלות, ויתורים, הנחות וכיוצא בזה. אני מתנגד לטענה הזאת, מכיוון שלדעתי מדובר בטענה שבאה מתוך פוזיציה. ואכן, כל צד משתמש בטענת האכיפה הבררנית כשזה נוח לו. הימין טוען לאכיפה בררנית בתיקי נתניהו, חלק מהציבור החרדי טוען לאכיפה בררנית בנושא של מגבלות הקורונה, השמאל טוען לאכיפה בררנית בנושא של ההפגנות בבלפור והאלימות המשטרתית. לכן, כל צד טוען את זה כשזה נוח לו, ואני טוען שאם כולם טוענים לאכיפה בררנית וכולם טוענים שהם מרגישים את נחת זרועו של החוק, כנראה שהחוק נאכף על כולם באופן פחות או יותר שווה. אוקיי, אז הדברים שלך באמת ברורים. אתה אומר שבעצם האכיפה הבררנית, ההגדרה הזו, נובעת מתוך פוזיציה, וכל צד בעצם מנצל את זה לטובתו. אני מבין, נכון? אכן, זו טענתי. אני אשאל שאלה פשוטה. אם עכשיו היו מתגלים עבירות בנייה, עבירות מס, מכרז תפור, כמובן הכל לכאורה, לכאורה כי טרם חקרו, לאזרח מן השורה, לי או לך, אתה חושב שאנחנו לא היינו נחקרים על כך? אז בוא אני אחזיר אותך אחורה לשנת 2011 לאלוף במילואים יואב גלנט, היום שר בממשלת ישראל, אז מועמד לרמטכ"לות, שגם נגדו נחשפה פרשה של עבירות בנייה לכאורה במושב שלו, מושב עמיקם, אם אני טועה. ואומנם בסופו של דבר הוא לא נפתחה נגדו חקירה פלילית, אבל הנושא כן בוקר באופן משמעותי על ידי מבקר המדינה, והמינוי שלו לרמטכ"ל סוכל.
אבל בצד המשפטי הנושא בסופו של דבר הסתדר, למרות שמדובר במישהו מהצד ההפוך של ליאת בן ארי. לכן יש דוגמאות כאלה ודוגמאות כאלה. השאלה היא כזו, אנחנו מדברים כאן לא על סתם מי שאנחנו מדברים, על זו שמנהלת את התביעה התובעת הראשית במשפטו של ראש הממשלה נתניהו. אני לפחות חושב שאנחנו בתור אזרחים צריכים לצפות לניקיון כפיים, ומה שאנחנו רואים מדי יום בדברים שמתגלים, זה לא המצב. אין ספק, אבל את הצדק לא עושים בתקשורת, אלא בבית המשפט. והפרשה הזאת נחשפה בסך הכל לפני משהו כמו חודש, כשהעובדות עדיין אינן ברורות. לא נתנו לה את ההזדמנות להגן על עצמה. ליאת בן ארי בסך הכל פקידת ציבור. היא לא יכולה להתראיין, היא לא יכולה להגן על עצמה באופן פומבי כמו שפוליטיקאים יכולים לעשות. תנו לדברים את הזמן שלהם. לפני שהוגש כתב אישום נגד ראש הממשלה, עברו מספר שנים שהנושא היה בבדיקה, בחקירה, ורק לאחר מכן זה הגיע לידי כתב אישום. אוקיי, אז אני מאוד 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 אשמח לשמוע את דעתו של בוריס בעניין הזה. קודם כל, תגובה לחברנו נתנאל. התגובה היא פשוטה מאוד. קודם כל, נתנו לליאת בן ארי יותר מזמן להגיב, וכל אזרח אחר היה מוזמן ישר לשמוע, ישר לחקירה בעצם במועצה, אבל ליאת בן ארי בעצם הזימון נדמה לי ב-24 לספטמבר או 29 לספטמבר, נתנו לה זמן. בית, ליאת בן ארי השתמשה בדוברות של הפרקליטות בשביל לדברר את העבירות הפרטיות שלה. ליאת בן ארי, הפרקליטים, בעצם משאבים הציבורים שלנו, מטעם ליאת בן ארי שלחו מכתב עזרה, שלחה מכתב עזרה, אחת כפופה לליאת בן ארי, מכתב עזרה לעובדי מועצת ראש העין, שיזהרו לא להתערב בחקירה שלה, שזה בעצם העבודה שלהם. יש פה התערבות, יש פה ניסיון תיוך, יש פה באמת התנהלות אחרת לגמרי. אגב, אני רוצה לשאול שאלה. לחצים שלעולם לא הופעלו על הרשויות המקומיות בנושאים כאלה. אני שמעתי שבמושב חירות בו מתגוררת ליאת בן ארי, בהתחלה קיימתם את ההפגנות אכן מחוץ לביתה, ובשלב מסוים אתם קיבלתם הודעה של המשטרה שאסור לכם לקיים את ההפגנות מחוץ לביתה, אלא קרוב לקילומטר משם. אתה רוצה מעט להרחיב על זה? כן, אנחנו התחלנו להפגין. ביום הראשון הגענו די בהפתעה לביתה של, ממש קרוב לביתה של ליאת בן ארי. היינו סך הכל 10 מפגינים, לא היו שם אלפים, ולא הייתה שום סכנה לשלום הציבור, בהחלט לא. מיד הגיעו שתי ניידות של המשטרה, והתחילה שם איזה סוג של מאומה, יצא איזה ילד, לא ילד, יש את הסיפור בתקשורת, עדיין לא ברור מה זהותו, מחפשים את זהותו. בסופו של דבר, באותו יום כבר הרחיקו אותנו לכיכר הסמוכה, יום לאחרי זה אנחנו עוד הפגענו בכיכר הסמוכה איזה 150 מטר מביתה, אחר כך הרחיקו אותנו לחניון, למגרש בעצם. מה הסיבה שלדעתך אתה חושב שהרחיקו אתכם? לא, אני אתן רק למגרש של הבריכה, ואחר כך קיבלו לנו אורות, ואחר כך הרחיקו אותנו קילומטר בכלל מהבית שלה. הסיבה, אני חושב שזה נורא נורא מפריע לליאת בן ארי, ויש פה אכיפה בררנית, תרתי משמע, ויש פה איזושהי פוליטיזציה של הטיפול. כלומר, אתה מרגיש שזה מגיע עד לרמת זכות המחאה שלכם שנפגמת? אני מרגיש שיש פה יפה ויפה, ואני גם יודע שגם לפי החוק, אנחנו אפילו לא צריכים להדע את המשטרה, כי אנחנו באים פחות מ-50 איש, ואנחנו לא מפגינים פוליטיים, אין לנו הפגנה פוליטית נגיד הסכם שלום או משהו. זה לא הפגנה פוליטית, זה הפגנה נגיד שחיתות, ומותר לנו כאזרחים להפגין, ואפילו לא להדע המשטרה, ומותר לנו להפגין מול עובד ציבור גם, זה ידוע. והמשטרה החליטה לקבל את ההחלטות, והרחיקו אותנו כי כנראה הופעל על המשטרה לחץ, ויש פה כנראה ניסיון באמת למזר את ההשפעה הדברים שלנו. הדברים שלך מאוד ברורים, אני מניח שרבים מן הצופים גם מתחברים אליהם. אני אשמח שאתה תנסה לשכנע את חברנו נתנאל. לכם הצופים בבית אני אזכיר, יש באפשרותכם את ההזדמנות להשפיע, להצביע, דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20. את התוצאות כמובן אתם רואים על גבי המסך. אני אשאיר אתכם מספר דקות לבד, ונראה אולי מישהו יצליח לי. תראה, ידידי, אני חושב שהנושא של ליאת בן ארי כבר נכנס מאוד מאוד עמוק ללב הוויכוח, כי באמת התובעת במשפט נתניהו, ויש את הוויכוח בין המחנות בארץ, והפרקליטות היא בלב הוויכוח. אבל הטענה של אכיפה בררנית, היא קיימת הרבה לפני הפרשה שהתפוצצה עם ליאת בן ארי, וככה צריך לראות את הדברים. ואני רוצה לשאול אותך שאלה, הרי אחת הטענות המרכזיות באכיפה הבררנית הייתה איך האשימו את נתניהו, הגישו נגדו כתב אישום בתיק המכונה 2000,
פרשת ישראל היום, ולא חקרו 43 חברי כנסת אחרים שהצביעו בעד החוק. אני... אז יש טענת אכיפה בררנית נגד נתניהו, אבל ראש הממשלה שבפועל הוא דח והוא אשם, הוא הדח משיקולים משפטיים בשל כתב אישום, הוא בכלל לא נתניהו, אהוד אולמרט, ראש הממשלה החלומי של השמאל. אז איפה האכיפה הבררנית, כשאני רואה דווקא שהפרקליטות ומערכת אכיפת החוק יודעת לאכוף את החוק גם על השמאל וגם על הימין? תרשה לי רק להתייחס למה שאתה אמרת. קודם כל, ראש הממשלה בנימין נתניהו הוא שם בתיקים תקדימים, נתחיל מזה. התיק 2000 הוא תיק תקדימי, כי מדובר שם בשיח, אני מנסה לצטט כמה שיותר מדויק את מנדלבליט, שיח מושחת. לא הייתה שם שחיתות, לא עבר כסף, לא הייתה קבלה של השוחד, וגם לא התבצע שום דבר ממה שדובר. שיח מושחת. אז ראש הממשלה כרגע מאושם על שיח מושחת, לפי תפיסתו ולפי הרגשתו של אביחי מנדלבליט וליאת בנארי. זה דבר אחד. בתיק 2000 גם, לדוגמה, כן, יש עוד תקדים עולמי, שאריה אירו, שהוא עד מדינה בתיק 2000, הוא בכלל לא קשור לשיח הזה בין, בין נוני מוזס וראש הממשלה. הוא בכלל חשוד באווירה אחרת, ואז מביאים אותו לתת עדות נגד ראש הממשלה, ואז אולי נקו אותו באווירה אחרת. זאת אומרת, אפשר לשדוד היום בנק ולתת עדות נגד ראש הממשלה ולצאת זכאי מזה. זה תקדים עולמי שלא קיים בשום משפט, בשום מקום. אני כבר לא מדבר על תיק 4000, שתיק 4000 זה תיק תקדימי של הסיקור רועד. זה גם המצאה של ממש חליפה שתפורה לראש הממשלה. כל מה שקשור למשפט אולמרט זה מעטפות כסף מזומן, זה מכרזים תפורים, זה תיקים קלאסיים של שחיתות, והיו שם גם עדויות זהב, כמו קלטות של שולה זקין. הדברים האלה פשוט אי אפשר להתעלם, וגם לא הושקע שם מאמץ כמו שהושקע להרשיע את ראש הממשלה בתיקים תפורים ועזויים. לא הושקע 250 מיליון שקל בלהרשיע את ראש הממשלה הקודם. וגם הוא, אגב, בחלק גדול מהתיקים הוא בכלל לא הורשע ולא הושם. שזה פשוט אי אפשר היה כבר להתעלם. זה המצב, אי אפשר להשוות. חברים יקרים, כיוון שאנחנו ממש לקראת סיום התוכנית, אני רוצה לתת הזדמנות לכל אחד מכם להביע את עמדתו, מה שנקרא במסר סיכום לצופים. נתחיל איתך נתנאל, 30 שניות, זו המצלמה שלך. מדינת ישראל, כפי שאמרתי בהתחלה, היא מדינת חוק. גם רשויות אכיפת החוק מורכבות מכל אזרחי המדינה. יש בהם יהודים ושאינם יהודים, דתיים וחילונים, אנשי שמאל ואנשי ימין, והם עושים את עבודתם נאמנה. התפקיד שלנו זה לפתוח בהם, כפי שאנחנו צריכים לפתוח בהם בכל דבר קטן בחיי היום-יום. במקום להתמקד בטענות של אכלו לי, שתו לי, יש אכיפה בררנית, צריך להעביר את המאבק למגרש הפוליטי, כפי שנהוג בדמוקרטיה. אוקיי, אז הדברים ברורים, מסר סיכום יפה. אני לא יודע מה הצופים בבית החליטו, רק אתם רואים את זה כרגע על גבי המסך. אנחנו נעבור אליך, בוריס, 30 שניות, מסר סיכום, מסר שאתה רוצה להעביר לצופים בבית, בבקשה. שוויון לפני החוק היא אבן היסוד של דמוקרטיה. בהתנהלות המתמשכת של פרקליטות שבתוך הפרקליטות, שליאת בנארי הוא הקודקוד של אותה פרקליטות בתוך הפרקליטות, ביחד עם הבוס של אביחי מנדלבליט, אנחנו רואים אכיפה בררנית מובהקת לצד אחד, ורואים גם תיוך בצד השני, וגם רואים בעצם שחיתות של אותם אנשים שחוקרים. אותה שאלה, מי יחקור את החוקרים? תודה רבה לך, בוריס. יש לנו באזר, ואנחנו חייבים להיות הגונים כלפי הצופים, שכל אחד יש לו זמן שוויוני. אני רוצה להודות לכם, הייתה לנו תוכנית מאוד מאוד מעניינת. מחר יהיה איתכם שי רוזנגרטן, ואנחנו נשוב ביום רביעי.